שלום לכם, תודה שחזרתם אליי. היום אנחנו מתחילים פרק חדש, פרק שקוראים לו מערכת משוואות לינארית. מה זה מערכת משוואות לינארית? אנחנו עוד מעט נראה, אבל מסתבר שהרבה מאוד בעיות, תהיות, שאלות שיצוצו לנו במהלך הקורס, יובילו אותנו בסוף לצורך לפתור מערכת משוואות לינארית. לכן, ממש בהתחלה נלמד מה זה ואיך פותרים. אז בואו נתחיל. אז הנה הגדרה, מה זה מערכת משוואות לינארית? שימו לב, אנחנו נקרא לזה ממל, מערכת משוואות לינארית, ממל. אז יהיו A, I, J סקלארים בשדה F, כאשר I זה איזשהו אינדקס מ-1 עד M, ו-J הוא איזשהו אינדקס מ-1 עד M. ויהיו X1, X2 עד XN נעלמים, אותם אני רוצה למצוא. המערכת הבאה נקראת מערכת משוואות לינארית, ממל, של M משוואות ו-N נעלמים. ה-M שאתם רואים פה זה מספר המשוואות, וה-N שאתם רואים פה זה מספר הנעלמים. ובואו נראה איך נראית מערכת משוואות לינארית. אהה, בבקשה. שימו לב לשם, מערכת, יש לי כנראה כמה. משוואות שווה, שווה, שווה. כל שורה כאן היא משוואה. מאחר ויש לי מספר משוואות, אנחנו אומרים מערכת של משוואות. כמה משוואות יש לי? 1, 2 עד M. M משוואות. מה זה אומר לינאריות? הנה, זו התבנית. מה כתוב כאן? מהי התבנית כאן? אם אני מסתכלת על x1 x2, x3 עד xn, שהם הנעלמים שלי, מה שכתוב כאן זה שמותר את הנעלמים לכפול רק בסקלרים, זה ה-AiJ שאתם רואים פה, לחבר ולהשוות לאיזשהו מספר BI. ככה נראית מערכת משוואות לינארית. האיברים AIJ נקראים מקדמים, ו-BI נקראים מקדמים חופשיים. A1,3, מקדם, A1,N, מקדם, am3 מקדם, B1, B2, B2, Bm, מקדמים חופשיים. עכשיו שימו לב איך הולכים האינדקסים. אם אני מסתכלת על A2,3, מקדם של מי הוא? הוא נמצא במשוואה 2, והוא מקדם של x3. am2 זה המקדם של x2 במשוואה האמית. לכן כשאנחנו מסתכלים על A, IJ, J זה מספר הנעלם ו-I זה מספר המשוואה. לכן, אם יש לי X1, X2 עד XN נעלמים, ה-J שלי רץ מ-1 עד N, וה-I שזה אינדקס המשוואה מ-1 עד N. ושימו לב ל-B, B1, B2 עד Bm. כמות ה-B היא לפי כמות המשוואות, ולכן האינדקס של B הוא I, בדיוק כמו אינדקס המשוואה, ולכן יש לנו התאמה. אם B I שווים ל-0, לכל I ששווה 1, 2 עד M, המערכת נקראת מערכת משוואות לינארית הומוגנית, ממל הומוגנית. שימו לב. כאן אפס, כאן אפס וכאן אפס, כולם צריכים להיות אפס, אז אנחנו קוראים למערכת, מערכת, מערכת משוואות לינארית הומוגנית. כמובן שעכשיו נראה מה קורה כשלא כולם אפס. אהה, ואם בי-איי לא כולם אפס, כלומר מותר להם להיות אפסים, אבל לא כולם. חלק אולי כן, אבל חייב לפחות אחד שלא יהיה אפס. אז המערכת נקראת ממל אי-הומוגנית. בואו נראה דוגמאות. קשה קצת להבין מכל ההגדרה הזו, בואו נראה דוגמאות. כל המערכות הבאות יהיו ליניאריות, בואו נסתכל עליהן. יש לנו פה ארבע דוגמאות. x ועוד חמישה y שווה ל-0, x מינוס y שווה ל-0. יש לי פה שני נעלמים, x ו-y, שיש שניים, אנחנו לא נקרא להם x 1 x 2 נקרא להם x ו-y. ויש לי פה שתי משוואות. מה עשיתי לנעלמים x ו-y? כפלתי במספרים וחיברתי. שימו לב, 0 ו-0 זה כנראה הומוגנית. אוקיי, מה יש לי פה? x, y, z, יש לי פה שלושה נעלמים, כפלתי במספרים ב-3, ב-7, ב 1, והשוויתי למספר. שימו לב שכאן x איננו. לאיפה הוא נעלם? הוא לא נעלם לשום מקום, המקדם שלו 0, אז אנחנו לא רואים אותו. y המקדם שלו הוא שורש 2, בסדר, לא מספר משהו, אבל גם מספר. שורש 2y, איפה z? הנה הוא נמצא פה, שווה ל-4z. גם כאן יש לי נעלמים x ו-y, יש לי פה שני נעלמים, אבל שימו לב שבמשוואה השנייה, בום, צץ z. אני לא רואה אותו במשוואה הראשונה, כי המקדם שלו 0, אבל אני רואה שהוא צץ לי במשוואה השנייה, לכן גם פה יש לי שלושה נעלמים. וכמובן שתי משוואות, ושוב אתם רואים כל הנעלמים מה עשינו, קפלנו במספרים וחיברנו, וכנ"ל לגבי המערכת האחרונה, שימו לב שכאן כבר יש לי שלושה נעלמים, אני רואה פה רק שניים שניים, והנה פה בום צץ לי גם הזד, אז יש לי שלושה, ואחד, שתיים, שלוש משוואות, אלה כולן מערכות של משוואות ליניאריות, ואותם אנחנו נרצה לפתור. בואו נראה קצת דוגמאות של מערכות שהן לא לינאריות. עושה רושם, מה, אז הכל זה לינארי. ממש לא. בואו נראה כל מיני דוגמאות. הנה פה, יש לנו ארבע דוגמאות, ונראה כל אחד, נכון, הכדור שואל אותנו למה הן לא לינאריות. בואו נראה בכל אחד מהמקרים מה מקלקל לנו את הלינאריות. אז במערכת הראשונה, הנה x בריבוע. אסור לנו לכפול משתנה בעצמו, או במשתנה אחר. מה יש לנו כאן? אהה, שורש 2y. שימו לב, כאן שורש 2 היה בסדר, כי זה היה רק המספר שורש 2. אבל כאן כבר הכנסנו את y יחד עם 2 לתוך השורש, <קקק> <קק> <קק> אסור לנו שורשים על הנעלמים, רק לכפול במספרים. מה יש לנו כאן? e בגובה x, סינוס x, כל הדברים האלה לא מתאימים לנו. הנעלמים x ו-y יכולים רק להיות במקום שכופלים אותם במספרים ומחברים, לא על הראש של E ולא בתוך הסינוס. ובאחרון, נכון, מפריע לנו הערך המוחלט. הסוג ערך מוחלט על הנעלמים. אז אלה כל מיני דוגמאות לדברים שלא יתאימו לנו. אנחנו לא נלמד לפתור משוואות מהסוג הזה, שהן משוואות לא לינאריות. אנחנו נתעסק רק במשוואות לינאריות. אז דבר ראשון שאנחנו נרצה לעשות זה לכתוב מערכת כזו בצורה קצת יותר נוחה. הדרך שלנו לכתוב בצורה נוחה זה באמצעות, נכון, מטריצות. אמרנו, כל דבר בקורס הזה אנחנו אוהבים להכניס לתוך מטריצות ולהתמודד עם כלים של מטריצות. אז דבר ראשון שנרצה לעשות זה לכתוב את כל המערכת בצורה נוחה יותר באמצעות מטריצות. בואו נראה איך עושים את זה. לצורך זה יש לנו שתי הנחות עבודה. יש שני, שתי הנחות שאנחנו צריכים להניח לפני שמתחילים לעבוד. עכשיו, מה זה אומר הנחות עבודה? הנחות עבודה פירושו, אם במקרה אחת ההנחות פה לא מתקיימת, לא נורא, אפשר מאוד בקלות לתקן. בואו נראה מהן הנחות עבודה שקודם מניחים אותן, או דואגים שזה מתקיים, ורק אז אנחנו מתחילים לעבוד עם כל התיאוריה שנציג פה. אז ההנחה הראשונה אומרת, בכל המשוואות, כל אם המשוואות הנעלמים באגף אחד, וכל האיברים החופשיים יהיו באגף השני. כלומר, בואו נסתכל רגע על הדוגמאות שלנו, רק על הליניאריות כמובן. הכדור פה רומז לנו, תנסו לבד לעשות את מה שאני עומדת לעשות עכשיו. תעצרו לרגע את הסרטון ותנסו לסדר את המשוואות. כך שהתנאי הראשון מתקיים. אחרי זה, תבדקו מהו התנאי השני ותדאגו גם לו. לא. כי אמרנו, שתי הנחות עבודה. אז בואו נבדוק, האם בכל המשוואות כל הנעלמים בצד אחד, באגף אחד, לא משנה ימין או שמאל. נכון, אנחנו אוהבים נעלמים בצד שמאל, אבל כמובן שזה לא חובה. אגף אחד הנעלמים, אגף שני, האיברים החופשיים. אז בואו נראה. הנה, x ו-y, x ו-y, בכל המשוואות x ו-y באגף שמאל. החופשיים, במקרה הזה הם אפס, באגף ימין. מה קורה כאן? אה, יש לנו פה בעיה. למה? הנה Z, הוא נמצא באגף ימין, לא טוב, אבל בגלל זה זו הנחת עבודה. לא בעיה לתקן, אפשר פשוט להעביר את Z לצד שני. תכף נעביר אותו. מה קורה כאן? אה, צריך להעביר את Y. Y נמצא לא במקום. אה, ובמשוואה השנייה הכל בסדר, ומה קורה כאן? פה יש לנו שני תיקונים, החמש נמצא בצד הנעלמים, צריך להעביר אותו אגף, ואת זה צריך להעביר אגף. טוב, אז כמובן אני בלחיצה אחת מסדרת את כל המשוואות, זהו. עכשיו יש לי את כל החופשיים באגף אחד, ואת כל הנעלמים באגף השני. האם זה מספיק? לא. יש לנו עוד הנחה אחת שצריכה להתקיים, ואז אנחנו מוכנים לצאת לדרך. מהי ההנחה השנייה? בכל המשוואות. כל הנעלמים מופיעים באותו הסדר. אנחנו לא רוצים לערבב במיקום בין x ל-y. נכון, כשכותבים x1, x2, x3, ברור שהם יהיו מסודרים לפי 1, 2, 3. אנחנו לא נכתוב x1, x3, x2, אבל כשהנעלמים שלי נקראים x ו-y, עלולים להיות קצת מעורבבים. אז צריך לדאוג שכולם יהיו באותו סדר. x ראשון, y שני. x ראשון, y שני. x ראשון, y שני, ראשון, y שני z שלישי. x איננו, אבל זה בסדר, y שני, z שלישי. גם כאן, כולם באותו סדר, לעומת זאת כאן, שימו לב מה קורה. y ראשון, x שני, z שלישי. לא טוב, אנחנו צריכים לסדר. בואו נסדר, זהו. x ראשון, y שני, z שלישי. עכשיו, בכל המשוואות, נעלמים בצד אחד, חופשיים בצד שני. כל הנעלמים באותו סדר, בכל המשוואות. תחת ההנחות האלה אנחנו יכולים לקצר את הכתיבה לצורה נוחה יותר ולפתור את המערכות בדרך מאוד נוחה שעליה נדבר כמובן בשיעורים הקרובים. אז בואו נראה עכשיו איך אנחנו משפרים את הכתיבה. אז הנה, בהינתן מערכת משוואות לינארית, הנה היא, כמו שאמרנו, כתובה בצורה קצת ארוכה ומסורבלת, נסמן. A ששווה ל-A על J, מטריצה מסדר M על N, כי ה-I רץ מ-1 עד M וה-J רץ מ-1 עד N, כמו שראינו. אז המטריצה הזו נקראת מטריצת מקדמים. היא בעצם בנויה מכל המקדמים שפה. A1, 11 a 12 a 13 AM1, AM2 וכן הלאה. כולם נכנסים לתוך מטריצה. מאחר ושמנו שם את המקדמים, איך קוראים לה? מטריצת מקדמים. הלאה, x עם קו למעלה זה x1, x2 עד xn, בתוכו יש את כל הנעלמים, זו גם מטריצה, מסדר n על 1, היא תיקרא וקטור הנעלמים, מה זה המילה וקטור? אנחנו עוד נגיע למה זה וקטור, בינתיים ככה קוראים לזה, וקטור נעלמים. ומי עוד חסר לנו? להציג כמובן את הבים, אז בואו נסדר גם את הבים, אנחנו מסמנים ב-B את B1 עד Bm לכל משוואה ה-B שלו לכן יש לנו M-B' מטריצה גם היא מסדר M על 1 שתיקרא זו גם מטריצת עמודה לכן גם לה אנחנו נקרא וקטור וקטור מקדמים חופשיים למה? כי בתוך הוקטור הזה נמצאים המקדמים החופשיים ושוב מה זה וקטור? את זה אנחנו נלמד בפרק הבא בינתיים פשוט נקרא לזה וקטור. עכשיו, עם כל הסימונים האלה, A שמכילה את המקדמים, X שמכילה את הנעלמים ו-B שמכילה את המקדמים החופשיים, כל זה ביחד. עכשיו תסתכלו איך אנחנו מציגים את המערכת משוואות. A, A x קו שווה ל-B. ושימו לב, יש לי פה מטריצות ויש לי פה כפל מטריצות. A היא מסדר M על N. x הוא מסדר n על 1, הכפל מוגדר וסדר התוצאה m על 1. מי זה m על 1? ה-b שלנו, ואכן b מסדר m על 1. במערכת משוואות לינארית, הכפל תמיד מוגדר, אין דבר כזה שהכפל לא יהיה מוגדר. ויותר מזה, אם אני אומרת לכם ש-a x שווה b, מערכת משוואות לינארית, אתם תמיד תדעו. שברגע שאתם יודעים את הסדר של a, m על n, אוטומטית x זה עמודה ו-b זה עמודה בסדרים המתאימים, כך שהכפל מוגדר. זה, זו המשמעות של להגיד מערכת משוואות לינארית. אה, למה יש קו מעל ל-x? שאלה יפה. למה יש לנו פה את הקו הזה? זוכרים שקודם היה לנו נעלם x ונעלם y? עכשיו, ה-X שלנו מכיל גם את X וגם את Y. כדי להבדיל את הנעלם X מוקטור הנעלמים X, אנחנו שמים קו. האם חייבים לשים אותו? לא, אבל עד שנתרגל, כדאי להקפיד ולשים. תכף נראה את זה בדוגמאות שלנו. אהה, הנה, ה-X הזה לעומת ה-X הזה. זה X קו, וקטור הנעלמים, וזה X מספר אחד בודד שהוא הנעלם במערכת שלנו. אז את המערכת x ועוד חמישה y שווה 0, x מינוס y שווה 0, איך נכתוב בכתיב מטריצות? a x שווה b, a, כל המקדמים, 1, 5, 1, מינוס 1, וקטור הנעלמים xy, זו עמודה, מטריצה 2 על 2, עמודה 2 על 1, והתוצאות, שימו לב, x ועוד חמישה y, x ועוד חמישה y שווה 0. x מינוס y, לפי כפל מטריצות x מינוס y שווה 0. אגב, זו הסיבה שככה מגדירים כפל מטריצות. בגלל שככה מגדירים כפל מטריצות, כשכופלים מטריצה עם עמודה, מקבלים בדיוק תיאור של מערכת משוואות לינארית. הנה המשוואה השנייה. עכשיו יש לי שלושה נעלמים, לכן המקדמים 3, 7, מינוס 1, שלוש, שבע, מינוס אחד. הם כופלים את x, y וz. שלוש כפול x ועוד שבע כפול y מינוס z. למה זה שווה? לתשע. אז הנה, התשע נמצא פה. וכנ"ל לגבי המשוואה השנייה, ושימו לב ש-x איננו, ולכן כאן יש לי אפס. אם x איננו, המקדם שלו הוא אפס. במטריצה, לא משאירים חורים, צריך לכתוב את אפס. 0x, אוקיי, אין שם x, זה מתאים, ועוד שורש 2y מינוס 4z שווה 0. אכן, שורש 2y מינוס 4z שווה 0. בואו נראה זריז את הדוגמה הבאה, ושימו לב בכל הדוגמאות האלה, a מטריצה 2 על 3, ווקטור הנעלמים 3 על 1, התוצאה 2 על 1. והדוגמה הרביעית הייתה 3 על 3, יש לי. שלוש משוואות, שלושה נעלמים, מטריצת המקדמים, שלוש על שלוש. שלוש מינוס ארבע אפס, כי זה איננו, שלוש מינוס ארבע אפס, וכן הלאה. למה זה שווה? אפס שתיים מינוס חמש, זה וקטור המקדמים החופשיים. ושימו לב, המשוואה הראשונה, המערכת משוואות הראשונה, היא הומוגנית. למה? כי b1 וגם b2 הם אפס. השווינו לאפס. זו למעשה מטריצת אפסים, ומטריצת אפסים כולם אפס. ולעומת זאת כל האחרים, ממל, מערכת משוואות לינארית, היא הומוגנית. למה? כי לא כל האיברים החופשיים הם אפס. זו לא מטריצת האפס, יש פה מספר. זו לא מטריצת האפס, וגם זו לא מטריצת האפס. 아, הנה שאלה שמעניינת אותנו. איך נראה פתרון לדבר כזה? כמה פתרונות יהיו לנו? איך מוצאים את כל הפתרונות? זה בדיוק השאלות שנעסוק בהן בפרק הנוכחי של מערכת משוואות לינארית. תודה רבה לכם.